לחפש מוסך זה קל. אבל למצוא מוסך הסדר שלא ישחט אותי במחיר, זה איזי. קבל, תחילת עבודה. האמת שסבא שלי שרוף על הסרט הזה, אנחנו כל יום עצמאות נפגשים, רואים אותו ביחד. הוא גם אוהב לעשות שטויות כמוהם? לא, איזה אבא גולן, איפה על הזמן לשטויות. של מי הכסף הזה? לא שלך, אה? בלי כבוד, אה? לי אתה מעז לעשות את זה? לי! תכף תגיד שאתה גם מצביע מרד, זה בכלל חגיגה. די! לא, תפסיק כבר! נראה לך! נראה לך שאתה הולך! בגללך אין כסף! שמע גבר, אני רוצה את שניהם בפנים. לא ענית לי בטליה, אבל כתבת... מישהו דיבר עליך? טנבל, כתחת שמאלני. זה מה ש... זהו, נגמר. מה נגמר? שום דבר לא נגמר. אתה חושב שזה נגמר, אה? כלום לא נגמר.